מה הולך חווה מקיים? השנייה לפני שמתחיל הסרטון, אני רוצה להגיד לכם שבפסח בתאריך ה-18 לרביעי הולך להיות אירוע מטורף של פורטנייט נגד מיינקראפט סקוואד גיים, וכמובן גם אני הולך להשתתף שם עם כל היוטיוברים המטורפים, אז אתם מוזמנים כבר עכשיו כאן בתיאור של הסרטון הזה ללכת לרכוש כרטיסים, ואולי אחד מכם יצטרף לסקוואד המטורף שלי, מצפה לראותכם. אוקיי, אז מה הולך חברים? אז הנה עוד סרטון פורטנייט, והוא עכשיו די עצוב, כי אני חושב שרובכם פה תתבאסו מהדברים שאני הולך להגיד לכם בסרטון הזה, אבל יהיו קצת דברים כן שאתם יודעים, יהיה לכם קצת כיף לשמוע אותם קצת הרבה, אז ממליץ לכם כמובן להקשיב עד הסוף. אז הדבר הראשון, חבר'ס, כמו שאתם רואים כרגע, אין אפשרות לבנות בשום מוד. בסדר, חוץ מהארנה וטים רמבל בעצם אי אפשר לבנות בשום מוד, ומה שאמרתי בסרטון הראשון שפורטנייט עומדים להשאיר את זה רק לתשעה ימים. אז חווי מקיים, יש לי הוכחות מדעיות, סתם לא מדעיות, אבל יש לי הוכחות כמובן מהמשחק שפורטנייט עומדים להשאיר את המשחק ללא בניות במודים האלה, והוכחה מספר אחת חווים יקרים, שבעצם לכל משחק שתיכנסו אליו, מה שרשום לכם על המסך זה no building. כל הזמן רשום לכם שאתם צריכים להתאמן על הקטע הזה שאין לכם אפשרות לבנות במשחק. אני לא אהבתי את הקטע הזה, תרשמו לי מה אתם רושים על הקטע הזה, זה אחד המבאסים. ויש פה עליי בן אדם גם, בואו אליי חוצפן, אתם רואים? עכשיו אין בניות, הנה הוא פה. היי! כמעט הרג אותי החוצפן הזה. אוקיי, אז כמו שאתם יודעים בעצם אין לנו בניות, וזה עומד להמשיך לעוד זמן כנראה. אז איך אני יודע ואיך ראיתי את זה? אז כמו שאתם רואים כרגע על המסך, הייפקס, אתם כבר מכירים אותו מהסרטונים שלי, אז הוא רושם לנו בעצם חברים שהוא רואה בעצם שפורטנייט עומדים להשאיר את המוד, את המודים בעצם ללא בניות, וזה הולך לקרות לעוד זמן. אז זה ממש מבאס. לעוד זמן זה אומר שאנחנו לא יכולים לדעת, אבל למהלך העונה כנראה שבמודים הרגילים לא יהיו בניות, ופורטנייט יבטלו את זה בכל זמן שבא להם, אז אני חושב שזה מאוד מבאס. אז חווי מקיים, תקשיבו עכשיו לעוד משהו שאתם חייבים לדעת. אם אתם לא יודעים מה ה-IO, הם שולטים בחלק מהמפה וחלק זה ה-7. אז אם אתם לא זוכרים בעצם ה-IO שזה דוקטור סלון, אז הם שולטים והם ביטלו את הבניות, אז בטענות תבואו אולי בדוקטור סלון, אולי יהיה אזורים מסוימים שכן אפשר לבנות ובאזורים של ה-IO לא יהיה אפשר לבנות, יכול להיות שזה יהיה ככה, זה ממש מעניין. אבל בואו נעבור לדבר הבא חברים יקרים, האם אתם זוכרים את האוטובוסים שראינו בטריילר של העונה הזאת? אז כבר עכשיו אפשר למצוא את האוטובוסים האלו במפה, זה אחד המטורפים. אני אשתדל להראות לכם כאן שאני נוסע באוטובוסים, לא כנראה שלא צריך למצוא, אבל אם אתם רוצים למצוא אותם יש בסנקצ'ורי, אני אשתדל עכשיו ללכת לסנקצ'ורי ואראה לכם איך זה נראה. השותפים שלי קלטו הדלפה נדירה, האם אתם זוכרים את הבלר? לפני שאני אומר מה זה, תעצרו את הסרטון, תרשמו לי כאן למטה בתגובות מה זה הבלר. בעצם זה הדבר הזה המטורף שאתם רואים כרגע על המסך, ואפי גיימס עובדים כדי להחזיר אותו למשחק. שימו לב, החיים שלו יהיו 400 במקום 300, זה יגיע ממש בקרוב. אז אם אתם רוצים לדעת מתי זה מגיע, אני ממליץ לכם באמת להפעיל פה את הפעמון ולתת בלייק ולהירשם לערוץ עם פעמון. ושימו לב, הוא לא יהיה בוורד קאפ, ואם הוא יהיה בוורד קאפ יורידו לו בין 150 ל-200, שם זה יהיה החיים שלו. אחד המטורפים, ואני רוצה שתרשמו לי כאן למטה בתגובות לדעתכם מאיזה סיזן הוא היה ובאיזה עונה הוא היה, גם צ'פטר וגם עונה. סליחה חברים, אחד המטורפים. אז לפני שאני הולך להראות לכם את האוטובוס המשוריין שכבר הגיע לפורטנייט ואיפה המיקומים שלו פחות או יותר, אז אני רוצה להגיד לכם שהיום בשעה 8-10 בערב בעצם הולך להיות טורניר בדו שהולך להיות ללא בניות על הסקין המדהים הזה שאתם רואים כרגע על המסך, ככה הוא נראה, הוא באמת נראה ממש יפה, זה סקין אייקון ממש ממש מיוחד, ואני הולך לשדר אותו גם בערוץ שלי. אז אם אתם רוצים גם, יש בוגי דאון, אתם צריכים בוגי דאון. אם אתם לא יודעים איך לעשות בוגי דאון, יש גם סרטון אצלי בערוץ איך לעשות בוגי דאון. ואם אתם לא יודעים חברים יקרים, הטורניר הזה עוד פעם הולך להיות ללא בניות, זה בעצם עוד הוכחה שפורטנייט רוצים להשאיר את המודים הרגילים ללא בניות. בעצם אנחנו נסתמך על האם שלנו, אז האם שלכם טוב או לא טוב תרשמו לי כאן למטה בתגובות. וכמובן חברים יקרים, אחד המטורפים, מוכנים? אז מתחת לכל הבניינים בסנקצ'ורי, שימו לב מה מסתתר לנו פה, אוטובוס הקסמים. חבר'ה, קלטו איזה מטורף זה. טוב, אז הוא נמצא כרגע רק בסנקצ'ורי, יכול להיות שאני אעלה את הסרטון הזה, הוא יהיה בעוד מקומות, אבל קלטו איזה מטורף זה, תראו את הגלגלים שלו. ויש לנו כאן את הגאנר הזה שאפשר לעלות אליו,
ויש לנו גם אחד מקדימה, גם אחד מאחורה. אני לא יודע בינתיים כמה מקומות יש פה, אבל זה אחד המטורפים, יאללה. בואו נעשה אותו, 3-4. בואו נראה מה המהירות שלו. אוקיי. כן, המהירות שלו היא די סבבה, בואו נראה מה קורה שנותנים בוסט. וואי, יואו. וואי, איזה מטורף. חבר'ה, תראו שנותנים בוסט, יש מוזיקה טרנסים. אחד המטורפים, בואו נראה. וואו. טוב, חבר'ה. אוטובוס הקסמים, ממש מטורף, וגם אני חושב שהוא די מהיר, ואהבתי את הקטע שנותנים בוסט, הוא פשוט עושה לנו ככה טרנסים כאלה. בוא נראה אם הוא מפרק דברים וזה, בוא נראה. אימאלה, אימאלה, שמעו איזה אופי זה, מכונה אדומה! תשמעו, זה אחד האופים, זאת אומרת שזה אחד החזקים, ומתפוצץ לי גם האוטובוס, נכנסתי פה בתחנת דלק, אבל זה אחד המטורפים. אז אנחנו בעצם כל העונה יהיה לנו את הסקר הזה בלוח מודעות, ואנחנו בחרנו כרגע שאנחנו רוצים את האוטובוס, זה אחד המגניבים, זה מה שכולם רוצים, ומה שאנחנו צריכים כדי לבחור את האוטובוס זה לתת זהב בשביל שהאוטובוס יהיה, ואנחנו נבחר גם דברים אחרים. אז חברים יקרים, מי שרוצה לראות את החבילה החדשה של העונה, לכו תראו זה באינסטגרם שלי עם ה-600 V-Bucks, ותהיה חבילה ממש מגניבה. דרך אגב, מי שפה והוא לא שם קוד MTI בשופ, אני אשמח שילכו לאייטם שופ, תשימו את הקוד שלי MTI שאתם רואים כרגע על המסך, ככה שאני רואה שכל כך הרבה אנשים תומכים בי, זה ייתן לי באמת כוח לעשות לכם סרטונים, ולא לשכוח להירשם לערוץ עם פעמון, והמטרה פה היא 2,200 לייקים, אני חושב שזה סכום די צנוע ודי נחמד, אני חושב שבאמת אני משקיע בשבילכם מעל ומעבר, ואני רוצה עכשיו שמי שהגיע לסוף של הסרטון הזה, תרשמו לי איזה סרטון מטורף תרצו לראות בערוץ, איזה שינוי תוכן. וגם אם רשמתם שינוי תוכן, תרשמו לי בדיוק מה אתם רוצים לראות, סבבה חברים? אז אני אוהב אתכם מלא מלא, ואין עליכם בעולם חברים, ונתראה בסרטונים הבאים.